קשה לנו לעמוד בצד. הילד רוצה, והילד עושה דברים מסוכנים, והוא מבקש ודורש ועושה אנטי ועושה כל מיני דברים, ואנחנו אמורים לעמוד בצד ולתת לילד להתנסות. אז יש לנו זכות לעזור לו. יש לנו זכות, שימו לב לדקויות, יש לנו זכות להעביר מידע. אבל אין לנו זכות להביע דעה. כי ברגע שאתה מביע דעה, הבן שלי יוצא עכשיו עם חברה חדשה, ורובן תמיד אומר לי, תיזהרי, אל תגיד עליה אף מילה. ויש לי מה להגיד, אני אימא עם עיני נץ, תמיד יש לי מה להגיד. אוי ואבוי. אוי ואבוי. הנה, אוי ואבוי. אז יש לנו זכות כמו להביע, להגיד מה אני יודעת, על הניסיון שלי. אבל אין שום זכות באמת להביע דעה, כי מילה אחת שאתה אומר, פעם הבן שלי יצא עם בחורה, הוא אומר, אמא, היא יתומה. הילדה הייתה יתומה מבית יתומים, ואני מיד, אוי ואבוי, גנטיקה, קפצו לי כל מיני זה. ואמרתי, נורא נזהרתי מה להגיד לו, אבל בכל זאת ברח לי, אמרתי לו, שמע, אתה יודע, אנחנו לא יודעים מי ההורים שלו, אז הוא אמר לי, אמא, אל תגידי כלום, כי את יודעת שהמילה שלך היא חשובה. חתך, ועכשיו אני משתדלת בהחלט להיזהר, וזה לא רק בנושא הזה, כמובן, בנושא המקצוע, בנושא מה לעשות בחיים, וכן הלאה וכן הלאה, אז לשחרר מידע ולא להביע דעה. מה שעוד חשוב לזכור, שאותו חופש, אותו חירות וזכות בחירה, קשורים למה חבר'ה? לאחריות. מישהו אמר פה, לאחריות. זאת אומרת, אם יש לי חופש, זה לא אומר שאני אעשה מה שאני רוצה. אני צריכה לדעת שמה שאני עושה, מה שאני בוחרת, יש לזה תוצאות. ואני צריכה לקחת אחריות על התוצאות למעשה. מכירים את הסיפור המפורסם התנ"כי. כשהאדם הראשון בגן עדן, מה עושה? חוטא, זוכרים? ואז מה עושה? אני אוהבת לספר את הסיפור, אז הוא מתחבא מאחורי שיח. מגוחך. האדם הראשון שידע שבורא עולם רואה מהתחלת העולם ועד סופו, פתאום הולך ומתחבא מאחורי שיח. ילדותי ומצחיק. ואז הבורא בא ושואל אותו, מה אייכה? אייכה. אז אנחנו... כאילו הוא לא יודע, זה מצחיק, כן, אבל בפשט אנחנו מפרשים את זה כאילו הוא שאל אותו, איפה אתה? איפה אתה מתחבא? כן, נכון, את צודקת. אני, הרב סולובייצ'יק, מפרש את זה מאוד יפה, הוא אומר, הבורא בעצם שאל אותו, לא איפה אתה מתחבא מאחורי השיח, איפה אתה בדרך שלה, מה עשית עם זכות הבחירה שלך? זאת אומרת, נתתי לך זכות הבחירה, אייכה, מה עשית? והאייכה הזה הוא בעצם מופנה לכל אחד מאיתנו. זה לא רק לאותו אדם, מה אתה עושה עם זכות הבחירה שלך? אז כשאנחנו בוחרים דברים, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שיש לנו אחריות. וכשאנחנו בוחרים, אנחנו צריכים לבחור ככה כדי לא לפגוע באחר. וזה בהחלט לא כך. ועכשיו למעגלי אהבה, מה שיש לכם, אז כמו שהבנתם, המעגל הראשון צריך להיות מה? זה האני. וכמו שטניה קודם אמרה, שאם אני לא מכבד את עצמי, אף אחד לא יכבד אותי, כי אנחנו משדרים את היחס לעצמנו. היום בבוקר הייתה אצלי איזה גברת בטיפול, ומספרת לי סיפור. הבן שלה מתחתן והוא לוקח גיורת. והיא כולה בטרגדיה כי הגיעה האימא של אותה גיורת, וכשהיא ראתה את האימא הזאת היא קיבלה חום, כן, התלמידה שלי, המטופלת שלי קיבלה חום מהגויה הזאת, באמת מה אני עכשיו אעשה, ומיד צלצלתי לחברה שלי, ומה אמרה חברה? אמרה מסכנה את, ומה עכשיו באמת תעשי, אם יש לה אימא כזאת ויש לה מודקים וזה וזה, ואני אומרת, אני כמו שק קמח ולא יודעת מה לעשות. אמרתי לה, תראי, את עשית טעות ענקית. את גילית חולשה. ומיד באותה פרצה לא כיבדת את עצמך את מה שיש לך, הבן שלך בחר בבחורה הזאת.
ובמקום להגיד, אנחנו פירמה, ואת לקחת את זה, ככה היא אמרה, אני כמו תפוח, עסק תפוח אדמה, מיד אותה חברה, מה עשתה? גילתה כלפיה רחמים. אז אם אין אהבה עצמית, ואם אין כבוד עצמי, אנחנו יכולים לזכות ברחמים. והרבה אנשים משחקים במשחק הזה, אני המסכן. אבל אהבה זה באמת לא רחמים. אהבה זה משהו אחר. אהבה זה כבוד. אז קודם נכבד את עצמנו. ונשים את עצמנו במרכז המעגל, אבל אתם רואים במרכז המעגל כתבתי הוא והיא. באותו מרכז אנחנו על יד עצמנו צריכים להשאיר מקום לבן בת זוג אם אין לנו. ואם יש לנו, אז עוד מעט נדבר מה זה זוגיות, כמה זה חשוב. אני הרבה מטפלת ברווקות, כמו שמירי סיפרה לכם, ובאמת הרווקות אצלי מתחתנות, אצלי, נפסיק, כן. הרווקות מתחתנות. ולמה? כי מבינות אולי את ההיררכיה באהבה, שתמיד חשוב לפנות מקום לפרטנר או לפרטנרי, ולא למלא את המקום הזה בדברים אחרים. הבחורות, הצעירות, הפמיניסטיות היום ממלאות את המקום הזה בעבודה, בקריירה, בטיולים, בלימודים, במיליון דברים. הכל צריך, אבל המקום הזה צריך להיות פנוי, כי אחרת גם אם יבוא מישהו, הוא מיד יריע בצורה אינטואיטיבית, ירגיש שלא באמת יש לו שם מקום. ואז זה ההסבר שאנשים נפגשים, ויש רווקות ורווקים שכאילו באמת רוצים כבר להתחתן ובאמת כבר החליטו, אבל זה לא הולך. כי המקום הוא בעצם לא פנוי. המקום הוא תפוס כמו שלאה את אומרת. והבני, כן, אני מחדשת? לא, אני... את לא מסכימה. חתנתי בגיל 27, אני חושבת שהמקום היה מאוד פנוי. כן. וזה לא הגיע. אני מנסה עכשיו לחשוב על מה שאת אומרת, אני הייתי בדיוק האנטיתזה של וואלה, הייתה שם משבצת והיא לא הגיעה. כן. מבחינתי גיל 27 זה מאוד מאוחר, כן? כן, זה לא... אז יש גם מצב כזה, יש מושג, זה לא עלייך, אבל אנחנו נדבר על זה פעם בהרצאה אחרת, על נזר הרווקות. ומה פירוש הדבר? שלמרות שהמקום פנוי, כנראה שהיית ראויה לפרטנר יותר מוצלח. והיית בינתיים צריכה לעבור תהליכים כדי שיבוא הפרטנר המוצלח. בגיל 27 זה יצא טוב? יצא טוב מאוד. יפה. מירי, אצלך יצא טוב? יצא טוב. טניה, היה שווה לחכות? כן, אבל אני יכולתי לעשות את זה הרבה יותר קודם, אבל לא פרגנתי לעצמי, זאת אומרת, לא נתתי אפשרות לעשות את זה בגלל שהלב שלי היה קודם כל עם ילדים, אהבה. אהבה הייתה עם ילדים. אז ברגע שהיא פינתה מקום, הנה אנחנו כולם דוגמאות, חיות. כתוצאה, פספסה 13 שנים. או שהרוויחה בעל כמוך. בדיוק. אי אפשר לדעת, אנחנו אף פעם לא יודעים. אבל ברוך השם, זה טוב, זה יצא טוב. על הכיפה.